בניין הארץ. ואני, נראה לי שהגענו בעמוד 4 במבוא, לתמונת המצב המתוארת לאל הייתה מובנת והגיונית. אמרנו שהמשכילים שיעשו תיקונים בדעת וזה, בהתחלה הם התנגדו לארץ ישראל, ואחר כך הם פתאום קפצו על הרעיון. ואז התגובה בעולם החרדי הייתה בעצם בשני אופנים. אפשרות אחת להבין את זה כתשובה, שכאילו שבו בתשובה ועכשיו כן אכפת להם מהארץ, עד שלפני רגע הם שינו את הסידור. אפשרות שנייה הייתה להתרחק. תראו, אני רוצה לקרוא עוד חלק קטן מהמבוא בעמוד 5. אתם רואים בעמוד 5? שם כתוב ככה: כדי להעמיד את ההבדלים בין אהבת ארץ הקודש בחוגים חרדיים ובין הקריאה לחידוש העצמאות הלאומית באופן ברור וחד משמעי, ולהסביר את ההתנגדות החריפה והנמרצה לתנועה הציונית על גווניה, אז נימקו החוגים הללו את עמדתם בכך שלא ייתכן שעל ידי מעשים חילוניים תתגשם תקוות הדורות לגאולה. אתם מבינים את הדיסוננס הגדול שאנחנו נמצאים בתוכו? אנשים רואים מצד אחד את תקוות הדורות הולכת ומתגשמת, מצד שני, מה, עם ישראל מסר את הנפש 2,000 שנה על התורה ועל המצוות ועל הקדושה ועל הכל, ועכשיו כאילו, זה סותר את תקוות הגאולה? סותר את הגאולה. כי אלה שהתחילו לחזור לארץ ולהביא את הלפיד הזה של הגאולה ושל החזרה לארץ, הם מנתקים את עם ישראל מהמסורת שלו. זה סתירה ענקית, זה אדם אומר, מה, 2,000 שנה אנשים מתו ומסרו את הנפש כדי לשמור את התורה והמצוות, כדי שנגיע לגאולה, ועכשיו הגאולה היא תהיה זאת שתהיה הפוכה מהתורה והמצוות והמסורת של עם ישראל. לכן, הם אמרו, לא יכול להיות שעל ידי מעשים חילוניים תתגשם תקוות הדורות לגאולה שלמה. שראה אם כך הדבר, אז לשם מה שמירת היהדות? כל התפקיד של שמירת היהדות היה בשביל הגאולה. ואז, עכשיו, אבל רואים שהצליחו, היו כל מיני הצלחות, הצהרת בלפור ועוד כל מיני הצלחות של יישוב הארץ, אז הם תלו, ייחסו לסתרה אחרה את ההצלחות האלה. זה כשלעצמו דבר תמוה קצת, להגיד דברים כאלה, מה זה, איך אמר פעם אחד הגדולים, אמרו לו, תראו איך הארץ נבנית, ואיזה פיתוח, ואיזה סייעתא דשמיא, אז אמרו לו, זה סתרה אחרה. אז הוא אמר להם, לא ידעתי שלסתרה אחרה יש כאלה כוחות. כוחות, להזיז את כל המציאות. זה מוזר. ובכלל, להגיד משפטים כאלה... יש משהו טוב שנובע עם משהו שאני יכול רע? נגיד המלך. והדברים הגדולים נבעו משם, כן? מי ייתן את האור מתאמה לא אחד? שהרבה פעמים דווקא הדברים הגדולים באמת, הם מגיעים את האור מתאמה. וכמו שהוא יעסוק כאן, זו סוגיה שהיא תהיה כאן על השולחן בספר הזה. המשיח. המשיח, הכל. דרך, לא פעם ולא פעם הוא יעסוק בסוגיה הזאת, כי זה באמת קושייה גדולה. על העולם, לא? זה נכת האדם. כן. במידה מסוימת, כן. אבל בעיקר בהקשרים של גאולה ושל משיח, כן. אז לכן אומרים שזה סתרה אחרה. עכשיו תראו, המושג הזה סתרה אחרה, להגיד שזה משהו סתרה אחרה, זה בדרך כלל זה סותר את האמונה היהודית. אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא מושל בעולם, לא הסתרה אחרה. אז מה פירוש שסתרה אחרה תופס את המפתחות ואת ההגה והוא מניע את ההיסטוריה לכל מיני מקומות? אין דבר כזה בדרך כלל. אבל כדי להסביר ולצדק את התנגדות, כי הרי המציאות, אתה לא מתכתב עם המציאות, המציאות אתה רואה שיש פה סייעתא דשמיא וכן, מהלך של הצלחה בכל הדבר הזה, אז מה פתאום, איך זה קורה? אמרו, סתרה אחרה. לא, אבל סתרה אחרה, זה אומר שעם ישראל מתנגד למהלך אלוקי, לא יכול. על העגל הזר, לא יכול. אתה מרגלים, זה סתרה אחרה, לא... לא יכול, זה נגד התוכנית האלוקית, עם ישראל עשה משהו נגד התוכנית האלוקית.
פשוט של הדברים. אתה יכול להבין את זה במעשה, אבל לא במהלך היסטורי שהולך וצומח. זה לא ראינו מהלך היסטורי שהוא מהלך לסתרה אחרה. זה היה להגיד דבר כזה. ולכן, המסקנה הייתה להמשיך במה שהיה בעבר, בתפילה, בלימוד תורה, בשמירת המצוות, קבלת איסורי הגלות באהבה כמה שאפשר, ואם לא, אז פשוט לעבור לגלות אחרת, ששם זה יותר נוח. היה ציפייה למשיח ואמונה שהוא יבוא בכל יום שעלה הרצון לפני הקדוש ברוך הוא, וציפייה פסיבית, בלי להזיז אצבע. ותבינו, כל התפיסות עולם ביחס לגאולה, פסיביות, לא בפסיביות, כל התפיסות עולם האלה זה תפיסות עולם שבעיקר התחזקו אחרי מעשה, כאילו, אחרי מה שקרה, כתגובה למה שקורה. והם אמרו שרק אמצעים אלו יביאו לגאולה אמיתית, ולא יחסים מדיניים, או עלייה המונית, או חידוש הבעלות המשית על חלקי הארץ. כן? ואז יוצא שכל התפיסה עוד התרחקה מהתפיסה הריאלית. ואז הפך להיות אידיאולוגיה. כאילו להתרחק מהריאליות. עכשיו, כדי להסביר את הדבר, הוא מוסיף כאן עוד משהו. אחרי, ככל שהתנועה הציונית יותר התרחקה מהדת, זה יותר חידד את כאילו את הצדקת הדרך שלהם. בקונגרס הציוני אמרו שהציונות דבר אין לה עם הדת, ולא היה אכפת להם שעם ישראל יהפוך להיות חילוני בארץ. זה עוד יותר חיזק את כל הדבר הזה. אבל צריך להבין גם את הרקע ההיסטורי פה. המציאות של כתיבת הספר ושל הזה, זה היה, כמו שהוא ממשיך כאן במבוא, זה היה בין מלחמות העולם. זאת אומרת, אחרי מלחמת העולם הראשונה ועד מלחמת העולם השנייה, מתפרש עין ד' עד תפשין צדיק ד', כן? בערך ה-20 שנה האלה, זה היה זמן של פריחה ביחס של העולם ליהודים. אפילו במקומות שלא היה להם זכות הצבעה ו... הם היו נרדפים שם, פתאום היה סגסוג ופתאום זה, אז כאילו זה מאוד אישש את השיטה הזאת שעכשיו אנחנו לא צריכים לברוח מהגלות, הכל בסדר, אפשר לקיים פה תורה ומצוות והכל יכול להמשיך להיות בסדר. זה המציאות הזאת בתוך הזה, והתנועות האנטישמיות היו בקצוות. זה מה שקרה עד מלחמת העולם השנייה, כן? שטרפת הקלפים, ופה קרה במידה מסוימת גם השבר הגדול בתפיסה הזאת, באידיאולוגיה החרדית הזאת שהלכה והתפתחה עד אותו זמן. פה אני מתכוון במלחמת העולם השנייה. פתאום המציאות השחורה התגלתה בכל העוצמה שלה, וזה ששעם ישראל פשוט הולך ונכחד. בהתחלה אנשים סירבו להאמין. אנשים אשכרה לא האמינו שזה קורה, לא האמינו. בארץ לא האמינו שזה מה שקרה. היו מתכחשים לזה, כל מיני, לאט לאט שהתחילו להגיע עוד ועוד עדויות, זה היה שוק מוחלט. עכשיו תבינו, הונגריה, זה המקום שבו הם היו גרים, השואה הגיעה לשם לקראת סוף המלחמה. הונגריה, שנת תפשין ג' משהו כזה, זה לא יודע בדיוק, פחות או יותר, אבל זה היה לקראת הסוף יחסית למה שהיה בגרמניה ופולין. וזה מה שכתב כאן, אני קורא בעמוד 6 משפט אחד, אך הנה התחילה מלחמת העולם השנייה, משפט אחד לפני, סליחה. כל הצעקה של הציונות על מצבם האנוש של יהודי אירופה אינה אלא צעקת שווא, בין המלחמות ככה הם הרגישו. מצבם החמור היה מצב הרעי, והנה אפילו יש הבסיס הזה של הצלת ישראל מיד צער נשמט מיד הציונים. עד מלחמת העולם השנייה. אך הנה התחילה מלחמת העולם השנייה, וכל אותם הדברים שדחו אותם קודם שלא רצו להאמין שהם יכולים להתרחש, הפכו למציאות איומה, אכזרית ונוראה, הרבה יותר ממה שיכלו בכלל לדמיין. שתי תגובות היה לזעזוע הזה. תגובה ראשונה, עצימת עיניים. שיתוק, אי אמון, פחד להתמודד עם המציאות החדשה. אפשרות לבדוק. עכשיו תבינו, אני רוצה שתבינו גם מבחינת יראת שמיים איפה אנשים נמצאים. אנחנו כבר כאילו בתוך 30 שנה, 40 שנה של ויכוח על הסוגיה הזאת. זאת אומרת שאדם שנמצא בתקופה הזאת בגיל, תבינו, גיל 20 עד 40, אז זה אומר שהרבנים שלו, שנמצאים בגילאים 50, 60, 70, 80, הם אוחזים בדעה הזאת, והוא נולד לתוך המציאות הזאת.
עכשיו, לצאת נגד זה, זה במידה מסוימת, ככה יכול להתאפס, לצאת נגד כל העירת שמיים, כאילו, מה, אתה תסתור את מה שהרב שלך אומר? ככה הרבנים באותו מקום אומרים כל הזמן. איך אתה יכול להגיד אחרת? ולכן זה חלק מה... מה שגרם את העצימת עיניים, את ה... זה או שאני נשאר יהודי דתי, שומר תורה מצוות חרדי, או שאני כופה, או שאני הולך לאיבוד, וזה מה שקרה גם אחרי השואה, שאנשים אמרו, כנראה כל זה הטעות, אז אנחנו הולך להיות חילונים. או אפשרות נוספת שהיא דורשת עוז ותעצומות גדולות, שזה מה שנקט הרב המחבר פה בספר הזה, את האפשרות השנייה, התפכחות, להתפכח. התעוררות והערכה מחדש את שאלות היסוד. זה הדרך שהרב המחבר הלך. השואה עוררה אותו ללימוד ולהבנה, ומתוכם כאילו צפו ועלו כל אותם הידיעות שהוא כבר ידע. הוא ידע את כל המקורות האלה לפני. אבל הוא לא התעסק בסוגיה, הוא לא חיבר את ה... אתה יודע, הרבה דברים, פרטים, אבל אתה לא רואה את הקו שחורז את הכל. איך יכול להיות ששירת שהוא שפוע בתורה, יש לו את כל הכלים להגיע להבנה הזאת, בלי המציאות, בלי העזר של המציאות, זאת אומרת, בלי הראייה הזאת של הצהרת בלפור וכל המהלך, הקונגרס הציוני והכל, זה מהלך שהוא אנטי דתי, ולמה הוא צריך את זה? למה הוא צריך את השואה כדי לפתוח? למה לבד יהודי לא יכול להגיע למסקנה הזאת? שיש לי את כל הכלים בתורה, בספרים שלנו, להגיע למסקנה, בלי שהמציאות יגיד לי, תתעורר. שתי סיבות, אני חושב. א', כי זה מסקנה שהיא מנגדת את כל מה שהוא חונך עליה. ואנחנו יודעים כמה מאוד קשה לאדם לשנות תפיסות. בוודאי, בוודאי תפיסות כאלה שהן בעצם, זה כאילו קצת, ככה זה נתפס, מרידה ברבנים. מרידה במורי ההוראה, בכל עולם, בעולם התורני המבוגר, זה נמצא במקום כזה. אז צריך, זה דורש תעצומות גדולות כדי לחיות את הדבר הזה ולא ללכת לאיבוד, כן? עכשיו. לא מבין את השאלה, אבל מהיום, אתה רואה אנשים כאלו, לכל המציאות. אבל אני גם... קל וחומר, אז אני גם... נכון, ואני גם מבין, ואני שואל את השאלה הזאת. נכון. והתשובה היא, יוני, אנחנו רואים את זה הרבה פעמים בלימוד. אתה רואה פרט אחד, כשאתה לומד סוגיה, אתה רואה פרט אחד שסותר את כל המהלך. אבל אתה תדמיד אותו, באיזה הוא קימטה ובאיזה תירוץ ובאיזה... אתה רואה פרט שני. טוב, תנסה עוד פעם להעמיד הוא קימטה. פרט שלישי, את הזה. ככל שמתרבים המציאות שהם ההפך של זה, אז יש אדם שיעמיד תירוצים על 10 דברים. ויש אדם שבדבר העשירי הוא יגיד, משהו פה מוזר, כנראה צריך לחשבן את הכל מחדש. יש אדם שכבר בפרט השלישי אומר, רגע, אולי יש פה משהו אחר לגמרי. זה תעוזה. לפעמים זה גם חלק מההגדרה של המושג גאונות. היכולת להבחין בשינויים מינוריים ולראות אותם כאילו לאיזה כיוון הם הולכים כבר. זה דורש את זה. כמו שאתה כבר בדור העשירי, הוא לא יודע כמה מאז הסיפור הזה. אני מדבר על דור השני, זה הדור השני. כי הרי זה התחיל מה? בתחילת המאה ה-19, אוקיי? אז... נתן, יוני, מה שהוא אומר, הוא אומר פיך לקל בחומר שלך. אני לא יכול לצאת מזה, מאוד קשה להגיד. הוא אומר פיך, היום זה צרת נושנת, אבל שם... זה רק דור אחד, כך אומר, אבל נכון, אבל עדיין זה הדור של הרבנים, של ה... הרפורמיות שם. מה? הרפורמים היה, הצד השני, המחנה השני היה רפורמים. אני עוד ערך, במהלך הזה, זה יכול להתאפס כרפורמים, איפה המקורות, אנחנו שומעים את זה, איפה המקורות של הרב, איפה המעביבה, זה הכל חדש. זה נשמע כרפורמיות. כן, אבל אנחנו מסתכלים על הדברים היום, אבל אולי הם חשבו פעם שלא יצליח להם, כמו הגאון מווילנה ששלח את ה... תלמידים שלו, שזה לא יצליח להם, כי זה לא... הקב"ה הוא לא רוצה את זה. מה דוד אומר, זה עוד היה בחיתולים. בסופו של דבר, היה יכול להיות פתאום תפנית ורברס וכל הדבר הזה, לא יודע מה. אם חס ושלום בתש"ח, הערבים היו רק כמו שהיו מוצאים את זממם לחסל את כל היהודים בארץ, אז כן. כמו בני אפרים שיצאו מצרים. בדיוק, כן. אני חושב, מה הכיוון המחשבה? זה אין המחשבה להגיד שהשואה הייתה בגלל שהיהודים לא יצאו בזמן ולא... לא, הוא לא מנסה לפתור את שאלת השואה כאן. זה נראה שיש כיוון לומר, כאילו שאם הייתם שומעים, ואם הייתם באים, אולי זה לא היה קורה. כן, זה הגרא אומר דברים כאלה, אבל אני לא חושב שהוא בא לפתור את הדבר הזה, אלא הוא רק בא להגיד, אנחנו חייבים לפתוח את העיניים מול המציאות ולהפסיק להתכחש אליה.
ולראות שמה לעשות, הם צדקו בטענה הזאת שעם ישראל הולך ונכחד בגלות, או במילים אחרות, הקדוש ברוך הוא מחסל את הגלות. כדאי לך לשתף פעולה עם החיסול הזה. אף אחד לא חשב שתהיה שואה, גם כשהם רצו לעלות לארץ, הם לא חשבו שיהיו דבר הזה. נכון, אבל הם דיברו, עוד לפני השואה הם דיברו על מקלט. אחרי מלחמת העולם הראשונה דיברו על מקלט לעם ישראל. על כל מה שעברו בעבר, לא שמישהו חשב שתהיה... נכון, שואה אף אחד לא דמיין. אף אחד אפילו לא דמיין בשום דמיון שזה. זה שעכשיו חוכמה לאחר מעשה ולהגיד, הנה, לא הקשבתם לנו בגלל זה, זה לא אומר שאם היו עולים לפני, זה לא היה קורה אסון. נכון, אז הוא עושה את החוכמה הזאת בתוך מעשה, לא רק לאחר מעשה, נכון? באמת, אתה צודק לגמרי, אני, סבתא של אשתי הוציאה ספר של המכתבים שהם ניצלו מהשואה. ההורים שלהם, של הסבא והסבתא, עלו לארץ. אמא של הסבא הייתה חסידת גור, והיא בגיל 18 אמרה, אני עולה לארץ. המשפחה שלה אמרו, מה פתאום? את לא עולה לבד לארץ, רווקה, מה זה? אמרו, בוא נשאל את האדמו"ר מגור. הלכו לאדמו"ר, אמר לה, תעלי, תציל אותה. וההורים של זה, הם עלו לארץ, אבל כל המשפחות נשארו. יש התכתבויות, מהתחילת השואה, שנה לפני השואה, ותוך כדי ההתחלה, אתה רואה איך שהם אומרים, זה יעבור, יהיה בסדר בסוף. הם לא יכולים לראות את זה, זה זוועה כזאת שאתה לא יכול לדמיין אותה בכלל. שאי אפשר לצפות לדבר כזה, זה בשום כלי. אבל פה הוא נמצא בתווך, בתוך המציאות הזאת, אהבת יחתל, וזה גם מראה על גדלות. אבל כמו שאמרתי מקודם, זה גדלות של יכולת לחשב מסלול מחדש תוך כדי תנועה, תוך כדי זה, וגם, כמו שאמרתי מקודם, אתה נמצא בתוך סתירה פנימית בין מה שאתה רגיל אליו, ואפילו לא קשור לרגיל, לרבנים שלך, לבין המציאות ועכשיו פתאום גם לבין התורה. הרב טייכטל בספר הזה הוא נוקט בגישה שאומר של המשפט התלמודי שנזכר בגמרא בסנהדרין כ"ט ובעוד מקומות, דברי הרב ודברי התלמיד, דברי מי שומעים. מי זה הרב? הקדוש ברוך הוא הרב. כשהקדוש ברוך הוא מדבר בתורה, במקורות, או דרך המציאות, אז גם אם התלמידים שלו חושבים אחרת, שומעים את דברי הרב. אם יש מקורות שסותרים את כל המהלך הזה, ולא אחד ולא שתיים ולא מאה, אלא אלף מקורות שסותרים את זה, אז כנראה שמשהו פה לא היה נכון בגישה הזאת, ובצורת החשיבה הזאת, ולשם לכיוון הזה הוא הולך, ובעצם בזה, הוא מצליח להתמודד עם הסתירה הפנימית הזאת של האם אני נשאר נאמן לרבותיי או לא נשאר. והוא עושה פה דבר מדהים. הוא נשאר, אתם תראו פה, הוא מצטט בספר פה סאטמר ומונקאץ' בכמויות. הוא נשאר לגמרי נאמן לרבותיו ושייך לצדקתם ולקדושתם, והם כאלה באמת היו צדיקים וקדושים. ומסביר את דבריהם בצורות מסוימות. זה מדהים. הוא לא נסוג בגלל הסתירה הזאת. זה באמת דבר עצום מאוד. אז אני רוצה, בסדר, קיבלנו את הרקע של המבוא בצורה טובה, בואו ניכנס לתוך הספר. תראו, אני רוצה, בואו נקרא לפי הסדר, אז יש פה, לפני ההסכמות, אני רוצה שתראו רק איפה הזה, הנה. לא יודע אם פה שמו את הצימה. כתב היד שלו? איך? כן, כתב יד שלו. יש פה בתוך הזה. הוא כתב, הוא הוציא את הספר ואז הוסיף עליו כל מיני הוספות. לא יודע, יש פה את הצילום של זה, של ההוספות. הראה לי בהתחלה, אמור להיות. הוא כתב את זה במחנה? הנה, תראו, כן. ממש בתחילת הספר? לא, בבריחה. אתם רואים, אין הבנים שמחה, זה כבר מודפס. זה בתוך הכתב, ועל הספר, כתב יד שלו, הוא מוסיף עוד דברים, הוא מוסיף תוך כדי תנועה. אז בואו נתחיל, אתם רואים, בעמוד א' של הספר. זה מתחלק איזה. אחרי המספור מתחיל למטה עמודים א'. הואיל ומצאתי מקום פנוי, היה לו כנראה איזה חתיכת דף שם על הזה, אז אני רוצה לכתוב לכם עוד משהו. בואו נתחיל מאיפה מהמקום הפנוי, ממה שהוא מצא. אעלה עוד איזה מילים קצרות בנוגע לספרי. בנבואת זכריה כתוב כך, נאמר, אשרקה להם והקבצם. כי פדיתים ורבו כמו רבו. מה זה אומר? שהקדוש ברוך הוא אומר לנביא, אשרקה להם והקבצם. עם ישראל יקבל שריקה, ואז מתקבצים.
מה זה אומר? רש"י אומר ככה, השריקה להם כדרך השורקים לסימן ואות לבוא אליו. הטועים בדרך, שריקה זה איגוד של האנשים שהלכו לאיבוד, לאסוף אותם לדרך, לזה. במצודות כותב ככה, השריקה להם הצפצף לבני הגולה לרמז שיבואו, ובזה הקבצם. רצה לומר, העיר ליבם, נעיר לעורר להם את הלב. יש שריקה, שומע, שריקה, אז אתה אומר, צריך להתקבץ, ויש שריקה בלב. איזה קול בלב שמעורר את הקיבוץ. כי אז הפדה מהגולה והתרבו כמו רבו בבנים ובנות, כמו שרבו אז במצרים. אמר עוד הנביא, ועזריהם בעמים ובמרחקים יזכרוני, וחיו את ביניהם ושבו. עד כאן דברי הנביא בזכריה. המצודות אומר ככה, ועזריהם בגויים, אף כי פיזרתים כי המפזר לזריעה, מה שאדם מפזר זרעים, אף על פי כן, במרחקים המקום שנתפזרו, יזכרו בי, לכן יחיו בניהם וישובו לארצם. אומר על זה הרב טייכטל, הרי דניבא הנביא, שהגאולה תהיה בדרך רמז. כלומר, שהקדוש ברוך הוא יקרא לבניו הטועים בארצות הגולה, כי אדם הטועה במדבר, הוא לא מוצא את הדרך, עד שאחד מראה לו עוד וסימן איך לצאת מהמדבר ולבוא אליו. וזה יהיה על ידי, מה זה הרמז הזה? הערת הלב. הביטוי הזה, הערת הלב, אנחנו מוצאים אותו בעוד שני מקורות. באור החיים הקדוש, ובהאיר ליבות בני האדם, אתם זוכרים בחוקותיי, ואומר למה אתם גולים, מחוץ לשולחן אביכם, האור החיים הקדוש המפורסם הזה. וברבי יהודה הלוי בספר הכוזרי, שגם משתמש בביטוי הזה. של הערת הלב, ובהערת, לא זוכר זה, הכוסף בי זה, אז תהיה הגאולה, כן? אז הוא אומר שעל ידי הערת הלב שהעיר כזה ברוך הוא ליבם לשוב אל ארצם, זה יהיה הסימן. כלומר, במילים אחרות, כשתראו התעוררות של הלב להגיע לארץ, אז תבינו שאתם שומעים שריקה. את השריקה של הקדוש ברוך הוא. ואילו הייתה הגאולה על ידי ניסים נגלים, ובפומביה, בצורה נגלית, לא הייתה צריכה לבוא לידי רמז וסימן ואות. אנחנו רואים כאן במקור הזה שהגאולה לא תהיה בצורה, משיח בן דוד מעלה את כולם על העננים, מטיס אותם לארץ, זה לא קשור לשריקה. רואים מכאן שהגאולה היא נעשית בדרך רמז, צריך להבין אותה, זה לא דבר ברור שאתה אומר, הנה גאולה. יהיה פה ספק, יהיה פה... ועל כוחה, כמו שכתבתי בפנים בספר, שכשיהיה כלל ישראל בבחינת לא זכה, הגאולה תצטרך להיות בדרך זו. של אשריקה להם והקבצם, ועל זאת ניבא הנביא את הנבואה הזאת. ואתה אומר, יאמר נא כל בר ישראל. הרב, לא הבנתי העניין של השריקה, זה חיצוני, אני שומע שריקה ואני בא, והערת הלב שכנראה זה בא מ... אבל המצודות לימד אותנו שהשריקה זה בהערת הלב. יש, זה משל כאילו, יש אדם ששורק ואז אנשים שומעים, מצודות אומר שהשריקה להם, העיר ליבם לשוב לארצם. זה השריקה. למשל, להערת הלב, שזה שוב רמז, מה? נשמה. התעוררות של... אתה מבין? יש שריקה לאוזן ויש שריקה לנשמה. כשהקדוש שורק לנשמה, זה מעורר את הלבבות. זה השריקה הפנימית הזאת, שמעוררת את כל הלבבות להתאחד, לחזור חזרה. הוא אומר, תראו, הוא אומר, האם לא מתאימה נבואה זו לזמננו שכבר בא התעוררות זו בלב כל איש ישראל לשוב לארצם? זה לא ממש מה שקורה במציאות? שאתה שומע את השריקה הזאת בתוך הלבבות? נתקיים בנו והמרחקים יזכרוני וחיו את ביניהם ושבו. מה זה במרחקים? היינו אפילו במקומות היותר רחוקים. אני יודע אם הוא מתכוון פיזית או נפשית, שאנשים הכי מנותקים. יזכור כל אחד לשוב לארצו, כי רק בשובם לארצם ימצאו מקום מובטח לחיות הם עם בניהם. ממש לא נפל דבר מנבואה זו שלא יהיה מתאים הנעשה בזמננו, זה בדיוק אותו דבר. כבר הבאתי בפנים, הוא אומר, חכמי הש"ס, כל דבריהם ברוח הקודש נאמרו. אנחנו יודעים? גילו לנו שרמז ואות של ביאה ושיבה זו לארצנו יהיה על ידי עופות טמאים. עכשיו הוא בא לדבר על החילונים. איך יהיה הרמז הזה? זה יהיה על ידי עופות טמאים. איפה זה כתוב? שהם יהיו שורקים לנו לבוא אליהם, אחרי המבוכה הגדולה שנהיה טועים במדבר העמים ונהיה צועקים, אנה נלך ונברח, אנה נלך ונברח.
כעבר בפסיקתא, שקודם הגאולה נהיה במבוכה הזאת, לאן נברח. ואז ישרוק לנו הקדוש ברוך הוא ויתן לנו עוד בסימן לבוא אליו, וזה יעשה על ידי עופות טמאים, רצה לומר, על ידי אנשים אשר מחמת חיי הגלות, תראו את הלימוד זכות, קלטו רוח זרה לקרבם. אבל החילוניות זה בגלל הגלות, שאנשים קלטו את הרוח של הארץ העמים. זה לא הרוח האותנטית של ארץ ישראל. וטעו מדרך התורה והעירה, כבר ערכתי בפנים שחקר אלוק עמי ימצא, וגבו מחשבות מפעלות תמים דעים ממחשבותינו. על כל פנים נראה, מנבואה זו נראה בעליל, שעל זמננו נאמרה, על כן אל יתעקש שום אדם נגדה, אפילו אם כוונתו רצויה, אבל מעשיו בוודאי אינם רצויים. אני לא זוכר, הזכרתי פעם, שבספר תולדות החפץ חיים, כותב הבן של החפץ חיים, רבי אריה לייב, הוא כותב שהחפץ חיים אמר לו שממאמרי חז"ל בש"ס קשה לדעת מה יהיה, איך תהיה הגאולה, כי המאמרים מאוד נסתרים. זאת אומרת, הדרך לנו לדעת זה דרך הנביאים. ככה כתוב שם. אז הנה אומר, יש לך פה נבואה מפורשת על הדבר הזה. אין פרק כמה דמגילה, דאמר רבה לפקידה באלמה. המערש"א כותב, מה זה פקידה? שנתיישבו ישראל קצת מאז בארץ ישראל, זה נקרא פקידה. התיישבות בארץ זה נקרא שהקדוש ברוך הוא פקד את עמו. הרי שכל יישוב של ישראל בארץ זה פקידה של גאולה. ואז בעת ההיא, בזמן המגילה, נתיישבו רק איזה אלפים. מה היה שם? כעת אין ספר עזרא בידי לדעת בדיוק כמה היו, זה 42,000, נכון? 4 ריבו 2,360. 4 ריבו זה 42,360, זה כלום. כן? אז כעת בזמננו שנתיישבו שם קרוב למיליון. קרוב למיליון, אני לא נראה לי שהוא ידע בדיוק את זה. 600 אלף זה 48, לא? 48, אנחנו מדבר על 43. לא. כנראה שהוא לא היה, הוא לא ידע בדיוק כמה זה. קרוב. כנראה הוא היה טוניסאי. הוא סופר את הערבים. יכול שהוא לא ידע, אתם יודעים, זה לא היה דיווחים באינטרנט, אתה מסתכל כמה זה בודק. זה הכל שמועות של שמועות. ומעט שגלינו מארצנו עוד לא היה קיבוץ כמוהו שם. זאת אומרת, זה היה באמת קיבוץ גדול יחסית, שמאז הגלות לא היה דבר כזה בארץ. של כמות כזאת, של גם אם זה יש 300 אלף, 400 אלף, לא משנה, לא היה דבר כזה. בוודאי שהוא פקידה לגאולה. על כן, בוודאי החיוב לכל בר ישראל להשתתף בה, במהלך הזה, בכל מאמצי כוחו, בגופו, בממונו, ולא יישאר חוץ, אפילו נפש אחת מישראל. אסור להישאר בחוץ, כולם בריצה לרוץ קדימה. ולא ייתן ליבו לשום טענות שבעולם לעכב עלינו על השתתפותנו יחד כל איש ישראל. זה חוק של מציאות קובעת? אנחנו ראינו שהנביא מתנבא שהמציאות היא סימן לקריאה. זאת אומרת, המציאות היא לא עומדת בפני עצמה, אלא אם יש מציאות, סימן שבעל מלחמות, זורע צדקות, מצמיח ישועות, הוא מזיז פה בחוטים, מאחורי הקלעים, דברים. כן? טוב. אחר כך אומר עוד בית, בואו נמשיך. זה לשון רבנו החתם סופר בדרוש לשבת הגדול. מגילה, שבת הגדול, אנחנו בזמן. בדיוק בזמן. על מה שנאמר לגבי גדעון, על גדעון כתוב כך, לך בכוחך זה והושעת את ישראל מכף מדיין. פירוש, אומר החתם סופר. דהנה לתשועת ישראל מיד צונה, צריך השם... צריך דלת צדיקים בדור מתחברים בשליחות הישועה. ארבעה צדיקים שמתחברים בשליחות הישועה, בשביל זה צריך, ככה אפשר להושיע את ישראל. נקרא בקרא ארבעה חרשים. זה פסוק בזכריה. ואנו מתפללים ארבעה חרשים כבמחזה. זה כנראה בפיוטים של האשכנזים. על זה אמרו, מה טוב ומה נעים שבת אחים גם יחד. אחים זה ראשי תיבות. אהרון, חור, יהושע, משה, אחים, וכן בכל דור, נכון? אהרון, חור, יהושע, משה, זה ארבעה שניהלו את המלחמה נגד עמלק, נכון? אהרון וחור ומשה על ראש הגבעה, ואהרון בפועל, ויהושע בפועל, וכן בכל דור. והנה, רש"י פירש, צליל לחם שעורים, שם כתוב בגדעון את הביטוי הזה, צליל לחם שעורים, צלול כתיב, שהיה הדור צלול מן הצדיקים, נקי, לא היה צדיקים שם. המציאות הייתה בתקופת גדעון. ולא היה לגדעון שלושה מסעים בדור ההוא. בדרך כלל כדי להושיע את ישראל צריך ארבעה צדיקים בדור. לא היה אפילו ארבעה צדיקים, תבינו מה המצב היה שם.
אך הנה אמרו חז"ל, חד מיניו, יהודי אחד, דבני ארץ ישראל, הוא נחשב כתרי מינן של בבל. כמו שתיים מבבל. וחד מינן, אבל יהודי מבבל או מצרפת שעולה לארץ, הוא נחשב כסליק לאטם כתרי מיניו, הוא נחשב כמו שתי יהודים. כן? נמצא. הגמרא אומרת שיהודי בארץ נחשב כמו שתיים מבבל. אבל אם אחד מבבל הגיע לארץ, הוא נחשב כמו שתיים מהארץ. במילים אחרות. כמו ארבע מבבל. בדיוק. נמצא שכל צדיק בחוץ לארץ העולה לארץ ישראל, הרי הוא שקול כארבעה צדיקים. נראה לי, לאו דווקא שאלה ממש, רק שביקש לעלות ובאונס לא עלתה בידו, שהרי כל שחשב לעשות מצווה ונאנס ולא עשה, מעלה עליו הכתוב כאילו עשה, אנחנו יודעים. הרי הוא כארבעה וראוי לעשות על ידו נס לבד. הנה כי כן, הרי הייתה הלכה מוסכמת ביניהם שארץ ישראל היה לה אז דין חוץ לארץ, וגדעון הצטער על זה. אז הרי הוא ממש כמו צדיק שבחוץ לארץ שמצטער לעלות לארץ, ושקול כארבעה, ויכול להושיע את ישראל, וזה לך בכוחך זה והושעתה את ישראל. ככה חתם סופר אומר. הוא עושה רשבון איך גדעון הוא כמו צדיק של חוץ לארץ, שרוצה לעלות לארץ, אז הוא כמו ארבע. עכשיו אומר את זה הרב טייכטל ככה. והנה ידוע שגדעון היה אחד מן הריקים. אבל מה זה אומר? הדין ארץ ישראל היה אז דין של חוץ לארץ. נשמע שכנראה, אני לא יודע בדיוק מה בדיוק מתכוון לחתם סופר. מה? כן, לא יודע אם זה הכוונה. או הכוונה שלא שלטו, כאילו. לא שלטו. ואנחנו יודעים שיש שני מדרגות של ארץ ישראל. דוד המלך אומר, כי גירשוני היום מסתפח בנחלת השם לאמור לך עבוד אלוהים אחרים. נכון? מסתפח בנחלת השם. כך כתוב. חז"ל לומדים מהפסוק הזה שכל מי שיוצא מארץ ישראל כי עובד עבודה זרה. כי גירשוני היום מסתפר בנחלת השם לאמור לכבוד אלוהים אחרים. איפה דוד המלך היה כשהוא אמר את הפסוק הזה? לא. אצל אחיש מלך גת. נכון? זה היה סיפור שם. אז איך הוא אומר מסתפר בנחלת השם? כי הוא לא היה בשלטון ישראל. מכאן אומר הרב וינר, הוכחה שאסור לנסוע לירדן. הירדן זה ארץ ישראל, סיני זה ארץ ישראל. נכון, אבל זה לא בשליטת ישראל. רואים שלצאת מארץ זה כולל גם משהו לא בשליטת ישראל, אפילו כשהוא בארץ. אולי זו הכוונה הזאת. כן, הרב וינר ככה פוסק להלכה, שאסור לצאת לירדן ולסיני, לטיולים. אך הוא אומר, כי זה לא בשליטה שלנו, למרות שזה ארץ ישראל לכל דבר ועניין. כן? אז אומר, גדעון, כתוב בחז"ל, בגמרא בראש שנה, שהוא היה אחד מן הריקים. כן? הוא לא היה איזה גדול הצדיקים, גדעון. כן, מי שלומד את הדו-שיח שיש בינו לבין המלאך שם, רואה שהוא, כן, תוקף, כן. לא היה בו שום זכות, אלא מה שלימד זכות על ישראל, זה הזכות שלו, של גדעון. כבר במדרש. וכן מה שנצטער לעלות לארץ, כדברי החתם סופר. כלומר, להחזיר את המלכות לישראל, את הממשלה לישראל, לפי מה שאמרנו. ועל ידי זה בלבד הוא כבר נחשב לצדיק וכארבעה חרשים. טייכטל פה מנפס לנו את התפיסה של המציאות. אנחנו רגילים לקטלג את המציאות בצורה חיצונית. מי נראה חרדי, מי לא נראה חרדי, איך הוא לבוש, מה האורך של הזקן שלו. אז אומר כאן הרב טייכטל, אתה רואה שאחד מן הריקים שמלמד זכות על ישראל ומנסה להחזיר את המלכות חזרה לעם ישראל, אז הוא נחשב כמו ארבעה צדיקים שבדור, אהרון, חור, יהושע, משה. זה מה שהוא אומר, שיכול להושיע את ישראל. אה? מקרן ירצן? לא יודע. ונראה. על כן, לא נראה לי שהוא יזכיר אותו בשמו כאן, אבל אין אנו רשאים לזלזל בשום אחד בזמננו שמוסר נפשו עבור הכלל, כנראה, לא יודע, ומצטער לעלות לארץ ישראל, כדברי הפוסק הגדול רבנו החתם סופר. כי גם בזמננו תוכל להיות הישועה לקהלות ישראל על ידו, כמו שהיה אז לאבותינו על ידי גדעון, ודי למבין. אז אולי נתן הוא המבין, שאומר לנו למי הוא רומז כאן. די למבין להבין את הדבר הזה. תראו מה זה צדיק. אנחנו נזכיר בהקשר הזה דברי בעל ספר חסד לאברהם. רבי אברהם אזולאי, סבא של אחידה, שאומר שכל מי שגר בארץ הוא צדיק. אבל אנחנו רואים שהוא רשע, אז אתה לא יודע לראות. אומר החסד לאברהם. כי אם היה רשע, הארץ הייתה מקיאה אותו. אם היא לא מקיאה אותו,
כנראה שהוא צדיק. הרב צבי יהודה מסביר את הדברים ככה. מה פירוש צדיק? הבן אדם עובר על כל התורה כולה, אוכל חזיר. לא יודע, איך אתה אומר שהוא צדיק? מה? אוכל חזיר, אני רואה, זה מכונה שזה... אנחנו ראינו בגמרא במגילה, כתוב, על אסתר כתוב, וישנע לטוב בית הנשים. הגמרא אומרת, במה שינו את אסתר לטוב? מה נתנו לה? שאכילה קטלה דחזירה. רש"י אומר, בקונו שמנות. ככה רש"י אומר. שמנות. אז בקיצור, אני אומר את הדבר שהכי נתפס בצורה הכי... איך אתה אומר שהוא צדיק? הבן אדם הזה רשע מרושע. וזה... ומתנהג הפוך לכל התורה כולה. אומר הרב צבי יהודה, לימד אותנו כאן, בעל חסד לאברהם, יסוד. יש צדקות פרטית, תורה ומצוות, ויש צדקות כללית. צדקות פרטית, זה תורה וצדקות כללית, זה הדאגה לעם ישראל. יש אנשים שהם רחוקים, כי רחוק מזרח ממערב מתורה ומצוות. אבל הם מוכנים למסור את הנפש של עם ישראל בצבא. אנשים צדיקים. צדקות כללית. וזה אנשים שהארץ לא תקיא אותם, וכמו שהוא אומר כאן, מי אין לנו רישיון לזה בשום אחד בזמן שמוסר נפשו עבור הכלל, הוא מצטער לעלות לארץ ישראל, והישועה יכולה לעלות לכללות ישראל על ידו, כמו גדעון, שהיה אחד מן הריקים. תראו באמת דברים אמורים, אז כאילו, אני אומר, זה קצת מערער לנו את התפיסה שהיא נוחה לנו במידה מסוימת להיות שחור לבן, לראות דברים שחור לבן. לבוש שחור או לבוש לבן? איך הוא לבוש? המציאות היא הרבה יותר מורכבת, כן? יכול להיות בן אדם לבוש שחור, אבל אתם מכירים את הסיפור של הרבי מסתמר? כשיצא הכרך הראשון של האנציקלופדיה התלמודית, שהרב הרצוג היה מהמייסדים, אז מישהו היה בחול, הרב הרצוג אמר לו, תן את הספר לאדמו"ר מסתמר. אז הוא פחד לתת לו את זה, הוא אמר, הוא ישרוף אותי באבל פיו על זה שאני מביא לו ספר של הרב הרצוג. ככה בפחד כזה, הוא אמר לו, כבוד הרב, ביקשו ממני לתת לך את הספר הזה, וזה, לאדמו"ר מסתמר. אז האדמו"ר מסתמר, ולמה אתה רועד ככה? הוא אומר, כי הרב הרצוג הוא מה זה. אז האדמו"ר מסתמר אמר לאותו יהודי חרדי, ואמר לו, בוא אני אגיד לך בסוד משהו. אני מכיר יהודים עם טריימל וקפוטה שהם הרבה יותר גרועים מהרב הרצוג. אנחנו בוחנים את הדברים שחור ולבן. אבל המציאות היא מורכבת, בטח המציאות של בדורות של גאולה, שיש דבר כזה שנקרא צדקות כללית של יהודי שהוא מוסר, אל תשפוט אף אחד. היהודי עלה לארץ מחול והתפקר ולא יודע מה קרה איתו, וזה נורא, כואב מאוד לראות את הדבר הזה. אבל היהודי בא ומוכן למסור את הנפש של עם ישראל, אז תוריד את הראש בפניו ותגיד קדוש, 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 מה אפשר להגיד על דבר כזה? אז בסדר, ברור שיש לנו ביקורת מעשית על כל מיני דברים, אנחנו רוצים שזה יותר טוב ויותר משופר, שגם תהיה צדקות פרטית ולא רק צדקות כללית, ברור. אבל זה מה שאומר כאן, תראה מגדעון, שזה אדם כזה יכול לחשב כמו ארבעה צדיקים שמביאים את הגאולה, מדהים. הוא אומר, הייתה התחלת הספר, הדפסת הספר בשנת תש"ג פרשת וארא. נגמרה לטובה בשנת תש"ד. אז הנה, מתש"ג עד תש"ד זה היה, הדפסה הייתה ארוכה. בסדר, ביום אלה סדר מקץ שיום בית החנוכה, יהי רצון שיתעוררו ניסים, שעשה השם לאבותינו בימים ההם, ויתחדשו גם כן לנו בזמן הזה, כדברי התז, יקוים בנו הפסוק, קץ שם לחושך, ליהודים הייתה אורה ושמחה, כן תהיה לנו במהרה בימינו, כתוב בפרשת שבוע, ויאמר שלום לכם אל תיראו. הרי על הדרך, תראו איך הבן אדם היה שופע דברי תורה, יורה במעיין המתגבר. ויאמר שלום לכם אל תיראו, כתב הרב איש האלוקים בספר מגלי עמוקות. היינו את המגלי המוקלט, בעצבא. רמז להם, כשיש לכם שלום, אזי אין אתם צריכים להתיירא, כי חבור הצבים אפרים אנחנו לו. כי שלום הוא סתנו של עשיו שנקרא שונא שלום. וכשעם ישראל בשלום, אף אחד לא יכול לו. זהו שאמר שלום לכם, לכן אל תיראו. ידוע שכל דבריו של המגלי העמוקות ברוח הקודש. אברך את השם וכו', יזכני להדפיס כל ספרי למען כבוד שמו יתברך, ותחזנה עינינו ירושלים הבנויה כמו רמים, תגדל לה מלכותו, מלכות עולמים. כן, קיצור, הוא מתפלל לצאת מתוך גיא החושך של זה, ובאמת הספרים שלו אחר כך הודפסו בארץ, שו"ת משנה שכיר, ומשנה שכיר על התורה ועל המועדים, המון המון חידושים עמוקים ומופלאים מאוד. כן. הרב פה הביא שני מקורות לתת תיאור
תעודת כשרות ליהודים שעלו לארץ. מקור ראשון זכריה, מקור שני חתם סופר. גדעון בחתם סופר, כן. גדעון בחתם סופר. והוא רוצה להסביר לנו שאם זה ערעור הלב או אפילו מישהו שכאילו נרשם כארבע צדיקים, אז מה? אז מה? זה קשה כאילו? בעצם הוא אומר שתי דברים. הוא אומר, בדבר הראשון הוא אומר, החז"ל לימדו אותנו שהשריקה תהיה לידי עופות טמאים. אז אל תתרגש אם העופות האלה הם טמאים, זה א'. ב', טמאים? מי אתה יודע, מי אתה שאתה תגיד מי טמא ומי טהור? נביא אמר. מה? נביא אמר. בסדר. הוא התכוון כאילו לצד החיצוני. אבל הוא אומר, גם על ידי עופות טמאים יכולה להיות גאולה, כמו שמצינו בגדעון. זה דבר שני, ולכן אומר, זה הקדמה לספר. אז אתה רואה שהסוגיה הזאת, שדיברנו עליה היום בהתחלה, זה הסוגיה שהעסיקה אותו, הוא כותב את זה כאילו כהקדמה לספר. זה הדיסוננס האדיר שעומד בתוכו, הוא חי בתור מצב. יש הרבה מינה שזה לא קשה. כן, איך יכול להיות שגאולה, שתקוות כל הדורות תבוא על ידי טומאה? איך זה יכול להיות? זו סתירה אדירה. אז לכן הוא פותח בפתח הזה. טוב, ברוך אדוני לעולם אמן ואמן. חזק וברוך רבותיי. בעזרת השם אנחנו מכאן נתקדם עוד.